אני רוצה להראות לכם איך אני גם פותח את התנועתיות במפרק האגן בצורה נכונה, וגם לאט לאט מייצר כוח. אז לקחתי ספסל, יצרתי 90 מעלות עם רגל ימין על הספסל, ומה שאני רוצה זה לסגור את הפלקס של כף הרגל, ולאט לאט לנסות להרים את העקב הכי גבוה שאפשר, אבל בלי המותן, שזה לא יהיה מהאזור של המותן, אלא שהתנועה היא תהיה רק מהירך. אני ארצה להגיע לנקודה שאני מצליח להחזיק בה 10 שניות, ולאט לאט ירדתי. אז קודם כל אנחנו נרצה לעשות סביב 10 חזרות, מוביליטי אנחנו עושים בצורה איטית ולא מהירה, ולאט לאט מה שאני ארצה לעשות זה פשוט להרים את אותו מנח, כדי לייצר גם עוד גובה, ואז ברגע שעשיתי את האקטיבי הפסיבי הזה, אני אוכל להרים את העקב עוד יותר גבוה, בלי שהאגן בעצם יעזור לי. את הדבר הזה אני מכניס כמעט כחימום, לפני כל אימון, משחק שלי, ריצה אפילו, מתוך הבנה שברגע שהאגן שלי יוכל לעבוד כמקשה, אז גם ירד לי המון מכאבי הגב שלי, וגם הפציעות, בין אם מרכב תחתון, מרכב עליון, ייעלמו לגמרי, כי אני במודעות גוף תנועתית כל כך טובה. לאל כמו תודה לאל, תנו בראש.